כל מי שיש לו ילדים או נכדים נוהג לשתף תמונות, איזה יופי יום הולדת, הנה אנחנו בטיול משפחתי, גם בוואטסאפ, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם. יש כאלה שאפילו הפכו את זה לביזנס ו... ממסחרים את הילדים, אבל ההשפעה האמיתית של המנהג הזה על תפיסת הפרטיות של הילדים שלנו היא מסתבר בעייתית מאוד, ואנחנו פה עם דוקטור מיכל דולב כהן, מנהלת המחקר לחקר ולמידה פגיעות באינטרנט ממכללת אורנים, כדי להבין מה זה, וגם אפרת נומברג יונגר ממאקו. בוקר טוב. כן, אנחנו נתחיל איתך. שתספר על מימדי התופעה. דוקטור, נתחיל איתך. בואי תספרי לנו מה הנתונים, מה בכלל הנתונים על שיתוף? הורים באמת משתפים הרבה כמו שנראה לנו, או שזה רק אנחנו? בהחלט, אנחנו משתפים המון. סקר שעשיתי עכשיו עם איגוד האינטרנט הישראלי, בדקנו ככה הורים בארץ בישראל, וראינו שכמעט כולם משתפים תמונות בוואטסאפ. אנחנו מדברים על מעל 90%. מעל 90% משתפים בוואטסאפ. מעל 90% משתפים בוואטסאפ. בוואטסאפ זה סגור. וואטסאפ זה לחברים, למשפחה. חברים ולמשפחה. כשאני מדברת עם ילד על זה שאני רוצה שהוא יבין למה אסור לו לשלוח תמונת עירום שלו, או איזושהי תמונה מאוד חושפנית ומביכה, שעלולה להביך אותו בהמשך, מה אני אומרת לו? בוואטסאפ מותר? לא. למה לא? אוקיי, אבל רגע, שנייה. וואטסאפ, לא. החידון הזה מעניין לאן הוא מתפתח. לא, אבל יש מדבר תמונת עירום לתמונה עם סופגניה ונר במסיבת החנוכה. כשהילד יגדל, הוא ישמח שיש לו את התמונה הזאת? את התמונה בסופגניה. אבל בוואטסאפ זה נשמר אצל הזיכרון של הטלפון של הסבתא. אנחנו עושים איזושהי הפרדה נורא מעניינת. כשהילדים עושים את זה, אנחנו מסבירים להם כל הזמן, בוואטסאפ זה באינטרנט, מרגע ששלחת זהו, אי אפשר להחזיר. זה כבר שם. אני אחמיר את השאלה. אוקיי? לי יש דף שבו אני משתפת במתכונים. לפעמים אני מכינה מתכונים עם הבנות שלי, ואני אומרת להם, אכפת לכם שנכין ביחד מתכון וזה, כי זה כיף לי, כי זה חלק מההוויה האמיתית שלי. והן נהנות מזה, וכיף לנו ביחד, ואנחנו עושות מתכון, ומשתפות הוידאו בדף. תרדי עליי אם זה לא טוב, תגידי לי, מה דעתך? לא יורדת, אומרת כזה דבר. הבן שלי עכשיו לקראת בר מצווה. נו. ישבתי איתו, אמרתי לו, תקשיב, יש דברים שנעים לך, לא נעים לך שיהיה בבר מצווה, בקליפ. אמר לי, על אחת התמונות, באמת, אחת המעממות שלו. אמר לי, אמא, אחת המביכות, אל תעלי את זה. איזה קטע, אנחנו לא חושבים אותו דבר. הוא גדל. לשאול, את אומרת, אם שואלים אפשר? אבל אני יכולה לשאול היום ילד בן 3 מה הוא יחשוב בעוד 10 שנים? לא, את לא יכולה. אבל אני מנסה להבין את המסר, כי אמרת משהו שקצת מטריד אותי. את אומרת שזה שאנחנו היום, כשילדות נגיד קטנות יותר, אנחנו מצלמים, בואו תסתכלו, הנה שולחים לסבתא, הנה אולי מעלים איזה פוסט, אנחנו בטיול בצפון, ואת אומרת שהמסר עובר אליהם ככה שבגיל הנעורים, העניין הזה, הרגל השליחה של התמונות יהיה כל כך גדול, שיהיה קשה להסביר להם איפה הגבול. זה מה שאת אומרת בעצם. זה אחד הדברים. א', אנחנו, ברמת המודלינג, הם לומדים מאיתנו. הם לומדים לאפות ולאהוב את האפייה. הם לומדים להצטלם ולהפיץ את התמונות. עכשיו, אם אני מפיצה, ובעוד 5 שנים זה כבר לא נעים לו, ואגב, אנחנו רואים באירופה שיש כבר תביעות של ילדים שתובעים הורים על תמונות מביכות ברשתות חברתיות. חשש מתביעה זה כבר יותר רציני, אבל אני מניח שזה מקרים קיצוניים. מה את ממליצה להורים לעשות? בואו נתחיל מזה. תכלס, ילדים קטנים, לא לעלות לרשתות חברתיות. לא לעלות, התינוק החמוד יתהפך. התינוק החמוד, אתה יודע כמה תמונות יש של ילדים קטנים חמודים ומקסימים ערומים ברשתות חברתיות? כן, ערומים זה, אבל את אומרת ש... אבל גם לא ערומים. את אומרת שעירום זה קו אדום נפרד? אני אומרת שעל עירום אין מה לדבר. זה ברור. טיטול חמוד עומד עם איזה זה? בעיניך הוא חמוד, בעיני איזשהו פדופיל נחמד הוא קצת פחות. אוי ואבוי לי. מה זאת אומרת, זה מגיע מהוואטסאפ, זה יכול להידרדר ל... ברגע ששלחת, שלחת, אתה לא יודע לאן זה מגיע, אתה לא יודע למי זה מגיע. הכלל אומר אותו דבר כמו שאנחנו אומרים להם. אם לא מפיצים כל תמונה, גם את זה לא. זה בסדר להראות לסבא וסבתא כשהם יגיעו אלינו. אוקיי, אז בגיל שהם כבר עומדים על דעתם, נגיד ילדים בני 10, ואני אומרת, הצטלמנו, אכפת לך שנעלה את התמונה שלנו ביחד? והיא אומרת, כן, יכול להיות בגיל 20. תכתיבי אותה על מסמך שהיא לא תובעת אותך בעוד 10 שנים. תכתיבי אותה עכשיו. בהחלט, בגיל שהם יכולים להגיד כן או לא, ואני סומכת על שיקול הדעת שלהם, אוקיי? לא בגיל 5. אבל עדיין יכולה בגיל 17, תגיד לי, אמא, את מה זה פדחנית היית כשהייתי קטנה? אז קודם כל, כשהיא תגיד את זה מיד תורידי. בואי, נכבה שריפות. אבל בואו נשים קווים אדומים. לא מפרסמים תמונות שלהם בעירום חלקי או עירום מלא. זה ברור. לא מפרסמים. בסופו של דבר זה הילדים של כולנו שגדלים לתוך זה, ולומדים שככה צריך להתנהל, ואולי לא ככה היינו רוצים שהם יתנהלו. אנחנו לא, אנחנו שאלה... צריכים כן. לצייד אותם בכלים, להחליט, וזה נראה לי שזה אני מודה קשה. שמדי פעם אנחנו ככה, אבל זה הכל אמיתי, אין סטייליסט הזה, אנחנו מעלים תמונות של הבית וזה... תראי, אי אפשר להתעלם מזה שהרשתות החברתיות הפכו להיות חלק מהחיים שלנו. השאלה היא המידתיות. האם השאלה אם אנחנו 7 פעמים אחר הצהריים עושים תמונה, או פעם בסוף שבוע כשאנחנו בטיול, אנחנו אומרים, איזה מגניב, בוא נעלה תמונה. כי אנחנו לא יכולים להתעלם מהתופעה הזו. אני אומרת, אנחנו גם לא יכולים לעצור אותה לחלוטין, בואו נהיה כנים. אבל להיות מודעים.
להגיד, אוקיי, אז יש לי קווים אדומים מסוימים, זה אולי אני אשמור ואני אראה להם. תמונת אמבטיה לא חייבים לפרסם ברשתות החברתיות. יש דברים שבאמת שווה לשמור בחיק המשפחה.